secret atomic archive. ראש הממשלה ממשיך במרוץ נגד הזמן ונגד איראן. Everything you're about to see is an exact copy of the original Iranian material. אחרי הנאום שחשף את תוכנית הגרעין, הוא התיישב בלשכתו לסבב שיחות עם מקרון, מרקל ופוטין. גם המנהיגים האלה הבינו שכדאי להתייחס ברצינות לממצאים האלה שתפס המוסד, וכבר ביום שישי תגיע לכאן משלחת של אנשי ביון ומודיעין ממדינות אירופה שתיפגש עם ראש הממשלה ובחירי מערכת הביטחון הישראלית. הם יציגו לנציגי המדינות האלה את המידעים המודיעינים שיוכיחו, ולא בפעם הראשונה, שהאיראנים משקרים לעולם ומסתירים את הכוונות האמיתיות שלהם. בחשיפת המסמכים האלה, ישראל עושה שירות גדול. אנחנו עושים שירות גדול לא רק לביטחוננו, אלא גם לביטחונן של מדינות רבות באזור. גורם מודיעיני בכיר אומר היום, מעולם לא הגיע אלינו בבת אחת כמות כזאת של מידע. זה אוצר בלום ואתגר עצום. החומר מחדש מאוד, גילינו שיש להם ציוד שלא צריך להיות להם, ושהם ביצעו ניסויים שאסור היה להם לעשות. את המידע הזה הציג נתניהו לטראמפ לפני חודש וחצי במהלך פגישתם בבית הלבן. נתניהו אמר היום בשיחה עם כתבים, ההחלטה של הנשיא טראמפ אם לסגת מההסכם היא שלא בלבד, הוא מנהיג שיודע לקבל החלטות, והוא יקבל אותן. The person who is going to make that decision for the United States is one person. That's President Trump. And I trust his judgment. I know that he'll do the right thing. And I said yesterday, he'll do the right thing for America, the right thing for Israel, and the right thing for the security and peace of the entire world. ובמערכת הפוליטית בישראל מגבים את ראש הממשלה כמעט מקיר לקיר, למעט כמה חברי אופוזיציה שמשוכנעים שגם הפעם נתניהו פועל מתוך שיקולים פוליטיים. שעות החרדה הארוכות שעם ישראל חווה אתמול בין זימונו הפומבי של הקבינט המדיני-ביטחוני לשידור החי של ראש הממשלה בשמונה בערב היו שעות של חרדה מיותרת. זה מפתיע ומצער שבמציאות כזו שאנחנו לקראת החלטה דרמטית של נשיא ארצות הברית בנושא איראן, וראש הממשלה נותן לו כלים מצוין ודוחף אותו לכיוון הנכון, שהגיע הזמן שההסכם הזה יבוטל או יתוקן, בשמאל, במקום לתמוך במהלך הזה, מוצאים את עצמם, מחפשים נימוקים פוליטיים. ההחלטה לחשוף את המידע המודיעיני הרגיש נעשתה בשיתוף ובאישור כל הגורמים הרלוונטיים במערכת הביטחון, והתזמון הבהול לא מקרי. כמה ימים אחרי שמרקל ומקרון ניסו לשכנע את טראמפ שלא לסגת מההסכם, וקצת יותר משבוע לפני שהנשיא האמריקני מכריע בסוגיה החשובה והמהותית הזאת.